טוב, עכשיו אנחנו עוברים לפולין, ומי המלחין שנותן גאווה לפולין? שופן. שופן. חשבתי לתת לכם קצת לנוח מהמוזיקה האמירה הזאת קצת לנוח. אז לא, אני לא יכול לתת לכם לנוח מכיוון שהמוזיקה תהיה פחות מהירה, זה נכון, אבל היא תהיה מרגשת מספיק בשביל שתעבדו קשה קשה ותתרגשו. אז אנחנו עוברים לשופן. שופן זה מלחין שבאמת נותן גאווה לעם הפסנתרני, מכיוון שכמעט כל היצירות שלו נכתבו לפסנתר. הוא כתב הרבה יצירות, גם מיורות ונעים כאלה, אבל הוא גם כתב למשל את הנוקטורנים שלו. יצירות הרבה איטיות יותר, אבל מאוד מרגשות. דרך אגב, בעברית נוקטורן זה שיר המים. אז באמת אפשר לדמיין, כשאתם שומעים את היצירה הזאת, מים זורמים, שקטים, לפעמים קצת לא. או דברים אחרים כמו אהבה ודברים כאלה. זו באמת יצירה מאוד מרגשת. זו הנוקטורן, דרך אגב, שאני הולך לנגן, היא המוכרת ביותר שלו. אז נוקטורן מספר 2 אופוס 9 מאת שופן.